לילה טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית נוספת כאן בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. איציק ישוע איתנו, אהלן. ערב טוב. ערב טוב, לא הבאת לי אייפון 12 עדיין, בסדר, תחשבן בעניין הזה. עורך דין רן בר יושפט, גם אתה איתנו. ערב טוב גם לך, ערב טוב לכולם, לכל מי שמצטרף. עוד שנייה אנחנו מתחילים, מבזק קצר, ומיד, מיד, מתחילים. חוזרים עכשיו לאולפן הפתוח עם בועז גולן. לילה טוב, בועז. לילה טוב, שש דקות מבזק עשית לי את התשלם על הזמן הארוך הזה שגנבת לנו מהתוכנית. שוב, לילה טוב, חברים. איך השבוע שלכם? אפשר להוריד מסכה, שזה גם לא מתאים לצבע הוורוד היפה שלך היום, אתה יודע. זה להביא פעם הבאה. שבוע עבר בסדר, אני חושב שהשבוע, אני כבר חייב לקשור את זה, הדבר הראשון שאנחנו יכולים לדבר, השבוע זה שבוע של מתח, לקראת שבוע הבא, לקראת הבחירות בארצות הברית. אני חושב שהבחירות בארצות הברית בשבוע הבא, שמעתי פרשן כלכלי אמריקאי, סיפר משהו מעניין, אמר, תראו, לא משנה באמת מי יבחר בשבוע הבא. כי שני המפלגות מציעות אותו דבר, הדפסת כסף בשביל להציל אותנו מהמצב הכלכלי כיום בקורונה. שתיים, זה מה שהם יעשו. אבל הוא אומר, בכל מקרה, המבנה של השלטון האמריקאי הוא מאוד מבוזר. יש שליש כוח לנשיא לבית הלבן, שליש לקונגרס ושליש לסנאט. הוא אומר ככה, שלנו על האמריקאים זה לא באמת חשוב. אבל אני חושב שלנו הישראלים, הנושא הזה מאוד חשוב. ביחסי חוץ, נשיא שהוא דומיננטי, קשה לעצור אותו. אנחנו ראינו את 4 שנים שלנו, שנהננו מנשיא עם מדיניות מדהימה למזרח התיכון, שאנחנו הרווחנו ממנה. ולבוא ולעצור עכשיו עם ממשל שהוא לא טוב לנו. הממשל הזה בא ואומר, אנחנו קודם כל רוצים לשקם את היחסים שלנו לאירופה. ג'ו ביידן רוצה לשקם את היחסים עם אירופה. אבל זה עובר דרך הפסקת הסנקציות על איראן וחתימה מחדש של הסכם גרעין. לדבר הזה יש משמעות ישירה עלינו. לדבר הזה יש משמעות ישירה על הבריתות שחתמנו, ועל כאלה שונה... וענייני אולי... מה שאני לא אוהב לומר כאן, הפלסטינים, כמו שהם מגדירים אותם מובן, גם. שוב ו... לחזור. ולחזור לשיחות, אחורה, ו... כן. הוא מסתכל עליי לא טוב שאני אומר פלסטינים. אמרתי מה שהם אומרים. אני מבין, אבל כל פעם שאני שומע את המילה הזאת, תדע לך, מלאך מאבד כנפיים שלו. כל פעם שמישהו אומר את זה, זה עושה בעיה. עושה בעיה. טוב, איתכם הכל אפשרי, עושים בעיות, אבל תשמע... אתה טוען לא פעם, לא פעמיים, שהבחירות בארצות הברית משפיעות על הישראלי מאוד. יותר מאשר על אמריקאי ממוצע. אני רוצה לחדד את זה. אני מסכים איתך שהעתיד שלנו תלוי ברצון שלנו, ולא במה שהגויים יאמרו, הכל נכון. אבל ברור שאני מרגיש את זה גם בכיס שלי, כן? ברגע שטראמפ מביא לנו איזשהו הסכם כזה, וכל הכבוד לנתניהו, אבל כמובן שגם לטראמפ יש... יד ורגל בדבר, וברגע שיש לך הסכם כזה עם מדינות ערב, זה משנה לך פה את הכלכלה, זה מעביר לך סחורות דרך ישראל, זה משהו שהאזרחים בישראל מרגישים בכיס שלהם. זו דוגמה אחת. הסכם הגרעין עם איראן זה משהו שאנחנו מרגישים בביטחון שלנו, גם בכסף של תקציב הביטחון, וגם ביום היום שאתה מרגיש בצורה יותר בטוחה. ואני יכול לתת לך עוד 1001 השלכות, למה? כי רמת הגולן, כשטראמפ מכיר ברמת הגולן, מה שאף נשיא לא עשה לפניו, מה לעשות? העולם הולך אחרי ארצות הברית. האנשים אוהבים כוח. כשהצהרת פומפאו אומרת שמותר, כן, הצהרה, אני לא צריך את ההצהרה הזו. אני מאמין שיהודה ושומרון, אתה יודע את הדעות שלי, מחר ריבונות על הכל. כולל מה שקוראים לו שטח A, הכל. אבל כשהצהרת פומפאו אומרת שמותר ליהודים לחיות ביהודה ושומרון, יש לזה השלכות על המשפט הבינלאומי ואיך כל העולם רואה את זה. כשהם מעבירים את השגרירות לירושלים, אתה רואה שהראשונה שעברה זה גואטמלה, ועוד מדינות הולכות ובאות אחרי זה. ולכן זה נכון שכשחרב ההישרדות צמודה על הצוואר שלי, לא מעניין אותי אם יחשבו שאני נחמד או לא נחמד, שאני צריך להפעיל כוח. אבל צריך להבין שיש לזה השלכות כלכליות, ביטחוניות והמעמד של ישראל. ובוא נדע על האמת, אני לא חושב שהיה לנו נשיא כל כך תומך כמו טראמפ. הוא אומר דברים ועושה אותם, ואני מאוד נזהר, כי אני מאמין שהתמיכה בישראל צריכה להיות מה שנקרא bipartisan, גם מהדמוקרטים, גם מהרפובליקלים. אבל אין, יש לו קבלות. כן, אבל אני אגיד לך, לפני שאתה מתייחס לדברים האלה, כי אני רואה אותך ישר ככה בלחץ. תשמע, ראינו היום את מסיבת העיתונאים הזאת, הוא נקרא לזה ככה, את הטקס הזה, טקס שהיה בשומרון, עם פרידמן, עם ראש הממשלה. ואתה מסתכל על זה רגע מהצד, ואתה מסתכל על זה ואתה אומר, זה לפני 2-3, זה משהו לא, זה תמונה לא נורמלית, משהו פסיכי, דגלי ארצות הברית שם וזה, והאום בטח היה מתחרפן. כי נזכיר לכולם מה היה השבוע האחרון, אם אני לא טועה, של אובמה, בדיוק. לעומת השבוע האחרון אולי של טראמפ, או לפחות אף אחד לא יודע, בדיוק. זה נותן, זה לוקח, הוא הלך לאום וגינה אותנו, וכל הדברים האלו ואנחנו מקבלים עכשיו. בשביל שאנשים יבינו, זה בעצם מה שיהיה אחר כך. אנחנו נחזור לאותו עניין, קצת לתקוע לישראל, לא מחפשים לתקוע אותנו לגמרי כי צריכים אותנו, בעידן ביידן אם יהיה,
וזה כדי להתיישר עם אירופה, כמו שאמרת, ועם התפיסה שלהם שם, וכל הדברים האלה של כל הדברים השונים. כשטראמפ אמר לעשות את אמריקה גדולה שוב, הוא כולל בתוכה את ישראל, כבת ברית, כאחת שנותנת דברים, שמסייעת. יש לישראל המון מה לתת. תסלחו לי שאני אדבר הרבה, כן? אבל גנבו לי 6 דקות, אז צריך זה, שלמו על זה, תאמינו לי. אבל כשעושים שלום עם בחריין והאמירויות, הרי זה לא טראמפ עושה שלום עם ארצות הברית והאמירויות. זה אנחנו עושים, הוא חייב אותנו בתוך המשחק הזה. כשאנחנו עושים זה טוב, לא. זה מייצר גם עבורו. וזה המשחק של ארצות הברית בעידן טראמפ. השאלה אם ביידן בסופו של דבר יבין, חבר'ה, ראינו שזה עובד, זה עוזר, שוב. אני לא חושב שביידן, אני חושב שטראמפ ייקח, כי אני חושב שהסקרים האלה איבדו את עצמם, גם בבחירות הקודמות, וככל שהשנים עוברות, זה עוד יותר גרוע. הם פחות פוגעים, וגם הציבור יודע לשקר אותם. אבל אנחנו לא יודעים מה יהיה הסוף. השיטה שם, אולי אחר כך תסבירו אותם, גם למי שלא מבין אלקטור עם כל הסיפור הזה, ועכשיו חזרתי לך. רוצה להתחבר למה שאמרת כרגע. הצהרת פומפאו שבר ציין מקודם. הצהרת פומפאו זה ההבדל בין הצהרת אובמה ב-2009 בנאום המפורסם באוניברסיטת קהיר, לבין המדיניות של טראמפ למזרח התיכון. הצהרת פומפאו למעשה שינתה בחזרה את התפיסה של ארצות הברית ואת המדיניות שלה פה באזור. ב-2018, מזכיר המדינה, שר החוץ האמריקאי, מגיע למצרים, וזה לא מקרי, זה לא מקרי, זה היה אמור לסגור מעגל בחזרה לחזרה של, של ארצות הברית למזרח התיכון. מה הוא אומר? הוא אמר שם המון דברים, אבל אחד הדברים המרכזיים שהוא אמר, זה שהוא אמר, במזרח התיכון יש לארצות הברית אינטרסים וידידים. ובפרט הוא ציין את ישראל. ישראל היא בת ברית שלנו. אנחנו מצפים שכפי שאתם מתייחסים אלינו, אתם תתייחסו ככה גם לבני הברית ולחברים שלנו. זה היה בלתי נתפס למי ששמע את הסיפור הזה. זה ממחיש כמה ממשל טראמפ אוהד ישראל, לא רק טראמפ עצמו, אלא ממשל. את כל הממשל הבית הלבן. עכשיו אני אומר, לדעתי טראמפ הוא לא באמת האוהב מספר אחת בבית הלבן. יש שם את מייק פנס, לדעתי הוא ביפר התומך מספר אחת שלנו, סגן הנשיא, את פומפאו, שר החוץ, כן? נוצרים אוונגליסטים אדוקים דתיים. אני לא מדבר על אבי ברקוביץ', על השליח, אני מדבר על השגריר פה, פרידמן, שזה באמת, אנחנו לא מבינים מאיפה הוא הגיע לנו. יש לו השפעה מאוד... לא יהיה דבר כזה יותר. לא, ואני בכלל לא מדבר על יהודים כמו ג'רד קושנר, שאני שם אותו איפשהו במקום רביעי, חמישי, מבחינת התמיכה בישראל. כן, הוא יותר שמאל גם בכלל, אבל... כן, הוא הרבה יותר פרקמטי. אבל עדיין, בדיוק. אבל לא, הוא בין ממשל אובמה לבין ממשל טראמפ. כמה שחושבים, ממשפחה וזה, הוא עדיין יש לו כמה תפיסות, אני מזכיר לכם שכל פעם שנתניהו, או שדיברו על ריבונות, הוא הראשון שיצא ואמר, לא, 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 לא. הוא התראיין השבוע אצל בן שפירו ושאלו אותו על הדעות שלו. אז הוא אמר, כשאני נכנסתי לבית הלבן ובאו אליי כל אותם יועצים ובכירים, אז אמרתי להם, רגע, יש הבדל בין מה שהבטחנו למה שאנחנו הולכים לבצע. זאת אומרת, הוא פרגמטי. אבל מייק פנס ופומפאו מאמינים בלב שלהם שירושלים היא בירת ישראל. שזה המצווה שלהם, זה הדרך שלהם להגשים את האמונה שלהם, זה קודם כל לחזק את היהודים פה. אגב, אני רק רוצה לחזור להסכמים הכלכליים, גם שבריו אמר מקודם. אני מדבר איתכם על מערכת היחסים בינינו לאמירויות לפני הסכם השלום, שהתנהלה במחשכים, היקף הסחר היה קרוב למיליארד שח בערך בשנה. שזה היה מאחורי... אז לך תבין לאיפה אנחנו עוד הולכים. אנחנו עוד הולכים. ואתה יודע, אתה ציינת מקודם, לדעתי, את הקשר גם היבשתי שמנסים לבנות עכשיו. כן? הקו צינור גז אילת אשדוד, שנבנה בזמנו עם איראן בשנות ה-70, עם השעה, כשהיה לנו מערכת יחסים טובה איתם, שחשבו שדרך הים אדום אנחנו נוביל יותר מהר סחורות ואנרגיה לתוך למערב, היום מדברים על זה. מדברים על זה עם איחוד האמירויות, בקרוב אולי עם בחריין, ואולי בקרוב גם עם סעודיה. כן, רגע לפני הפרסומות, אנחנו כבר מיד נחזור, אבל רגע לפני ההפסקה, אני זרקתי לך בהתחלה אייפון 12, נכון? כן. הוא הביא לי פעם מהונג קונג איזה משהו וזה, שהצלחנו להשיג לראשונה כאן בארץ, אבל אני תמיד, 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 כל פעם, מנסה להיות הראשון או השני או השלישי שמחזיק את המכשיר החדש. קורונה, תקוע. ציפיתי מטראמפ שעם כל כך עזרה, שגרירות הכל, לפחות ביום ההשקה, יהיה גם בישראל, זה עוד לא עשה בשבילנו, ולכן אתה צריך להיבחר מחדש, אחרת אכלנו אותה, ביידן ייקח לנו את הכל. אז לא ביידן, בעדן. בעדן ההפסקה אנחנו נחזור מיד מיד. חזרנו חברים יקרים, בריו, כן.
רוצה להמשיך את מה שאתה אמרת על השבוע האחרון ולהסביר כמה הבחירות בארצות הברית משפיעות עלינו הישראלים. טראמפ שלח את ניקי היילי לאום, עכשיו כבר החליף אותה קרב. כן. ניקי היילי הייתה ידידת אמת של ישראל, אני, לא היו דברים כאלה. היא לוחמת. מה זה לוחמת? אין אף אחד שאני יכול לדמיין שנתן כמו שהיא נתנה למען ישראל באום. בתקופה של אובמה עברה החלטה 2334 במועצת הביטחון. זוהי החלטה שאני לא רואה איך אפשר להפוך אותה. כדי להפוך אותה צריך שכל העולם יסכים להפוך אותה, ואני לא רואה את זה קורה. ההחלטה הזו בעצם פוגעת ביהודים ביהודה ושומרון. וזה אומר שאם פלוני מאזור הבקעה רוצה לשלוח את הסחורה שלו לאירופה, עכשיו יעשו לו צרות על הדבר הזה. זאת אומרת שאנחנו נרגיש בכיס, אנחנו עדיין מרגישים בכיס, את הממשל של אובמה, רק בגלל שהם לא הסכימו לעשות וטו לדבר הזה. ברגע שטראמפ עלה, ראינו מה קרה עם ניקי היילי, ולכן צריך להבין שאנחנו נרגיש את זה בכיס. עכשיו, ברשותך, אני רוצה להסביר ממש בקצרה בכלל איך עובדת מערכת הבחירות שם. כי אנחנו רגילים בישראל שיש לנו את הבלגן שלנו, מאוד מעצבן, אבל אנחנו מכירים אותו. וגונבים קולות קצת, ומעלימים איזה מנדט פה, מנדט שם. גם שם. כן, אבל שם זה, שם זה, טוב, אתה תסביר, אזורים וזה, כן. בגדול, באמת, ממעוף הציפור, כדי להבין איך עובדת מערכת הבחירות בארצות הברית, אנחנו בישראל דמוקרטיה פרלמנטרית, יש לנו את הכנסת, הקואליציה בכנסת זה הממשלה. באמריקה זו רפובליקה, או איך שאני אקרא לה כאן בשביל לפשוט את הדברים, דמוקרטיה נשיאותית, שזה אומר שמי שעומד בראש המדינה, הזרוע המבצעת, זה הנשיא. יש להם גם את הרשות המחוקקת, שזה הקונגרס. לעומת ישראל שיש רק בית אחד, שם יש שני בתים, הסנאט ובית הנבחרים, והרשות השופטת, שהלוואי אלינו שתהיה כמו שעכשיו התמנתה השופטת שם. איך זה עובד שם? יש בארצות הברית 50 מדינות, ארצות הברית, זה אוסף של 50 מדינות שמאוגדות תחת מטריה אחת. כל מדינה שולחת שני נציגים לסנאט, וכל מדינה שולחת על פי הגודל שלה לבית הנבחרים. הבחירות בארצות הברית, אנחנו רואים את זה כבחירות לנשיאות, אבל האמת היא שיש בחירות למעשה כל שנה. כל הזמן יש בחירות או לסנאט, או לבית הנבחרים, כשכל פעם זה חלק מזה, חלק, חלק, חלק. ביום של הבחירות, בבחירות עכשיו, שאנחנו נהיה בשלושה בנובמבר, כל בית הנבחרים, כל הקונגרס, כל מדינה בוחרת את הנציגים של המדינה שלה לבית הנבחרים, ועוד 30 ומשהו חברי סנאט שמתחלפים. ברגע, שם זו שיטה שונה, ברגע שיש נבחר, או רפובליקני, או דמוקרט, שמקבל תמיכה של מספיק מדינות, אז הוא יכול להגיד, אני ניצחתי, אני הנשיא. זה נשמע נורא נורא מסובך אולי לנו ישראלים, אבל אני מבטיח לך שחברים שלנו באמריקה לא עובדים שלנו. אני רק בקונטרול, חבר'ה, רק תבקשו מהחבר'ה בפייסבוק להחזיר אותנו מהפרסומות, כשם הם עוד בפרסומות, ואנחנו כבר כמה דקות לא. חבל, תפססו את השיעור בפוליטיקה. כן, מה נעשה, תמיד זה ככה, כן. רק לסכם את זה, צריכים להבין, רגע, אז איך זה עובד? יש שם 538 כיסאות, ובעצם 100 כיסאות זה לסנאט, אמרתי 50 מדינות, כל מדינה שני כיסאות, וכל שאר המדינות זה לפי הגודל של מדינה. ואני שם בצד, לא צריך עכשיו כוכביות לדברים מתגרים, יש שם גם עניין של winner takes all. זאת אומרת, שנניח עכשיו מדינת קליפורניה, שידועה שבשנים האחרונות יותר תומכת בדמוקרטים. אם במדינה בקליפורניה יש יותר קולות לצד הדמוקרטי, אז כל קליפורניה הופכת להיות דמוקרטית. זאת אומרת, הרפובליקנים שהצביעו לשם זה לא רלוונטי. כל קליפורניה נצבעת בצבע הדמוקרטי, וכל הקולות של קליפורניה הולכות למועמד הדמוקרטי. ולכן הבחירות האלה הן בחירות מאוד טריקיות. למה? כי יש מה שנקרא בלו סטייט, יודעים מה הם הצביעו, יש רד סטייט, יודעים מה הם הצביעו, ויש פרפל סטייט, מדינה סגולה. וזאת המדינה שמתנדנדת. ויכול להיות שבבחירות הנוכחיות, מה שיכריע, מי יודע, אולי זה היה הקול היהודי. זה כבר קרה בתקופה של בוש הבן, שבזכות יהודים בפלורידה, בין אם הם עשו את זה בכוונה ובין אם לא, פלורידה קיבלה, הרפובליקנים קיבלו קצת יותר, ברגע שקיבלו קצת יותר, ווינר טייקס אול, המנצח לוקח את הכל, כל פלורידה הפכה להיות רפובליקנית, וזה מה שהייתה את הקף. אנחנו לטעמי, בדיוק באותה מערכת בחירות. יש 9-11 מדינות שלא יודעים, הם רפובליקניות, הם דמוקרטיות, לא יודעים, ועליהן יקום ויפול הבחירות, גם טראמפ מבין את זה. כן. טוב, מעניין, תמיד שרואים את ה... אני זוכר את המדגם אז עם... בבחירות, בניצחון הראשון של טראמפ, קודם כל הם היו בטוחים שהוא לא ייקח, שקלינטון, ואתם זוכרים אז את הצבעים על המפות. אדום, זה בעצם אדום. כן, כן. אתם רוצים לתת איזה מילה ככה לצבעים המפות?
כן, כמו שרן אמר. כן, אז האדום, הכחול... אדום מסמן מדינה רפובליקה. לא, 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 אני רוצה להסביר עוד פעם. אנחנו הולכים לראות את המפות בעוד 6 ימים. נכון. כבר עוד 5 ימים כמעט. הולכים לראות את המפות, ואז יראו אדום ומה. למי מייחסים אותו? אז אוקיי, אז האדום כמובן זה לרפובליקנים. בדיוק. לצד שאתם צריכים לקפות. לא, אני רוצה, יפה, זאת התשובה. זה משעשע שיש עוד ישראלים שצריך להסביר להם את הסיפור הזה. גם מסומנים עם חיות וזה, לא, תשמע, אתה יודע, תמיד אנשים מנסים לעשות פה את השוואות, וגם יש כאלה שאומרים, בוא נעשה בארץ את השיטה, זה לא יכול לעבוד פה. זה פה זה סיפור, זה סיפור אחר. לא צריך לעשות העתק הדבק, יש מלא דברים שהם מאוד מאוד טובים באמריקה, לא צריך לעשות העתק הדבק. אגב, באופן תיאורטי, אם אתה שואל אותי מה השיטה יותר רגיונית, השיטה האמריקאית הרבה יותר רגיונית בעיניי. אבל מה לעשות? גם הרבה יותר דמוקרטית. פה זה לא אירופה. אנחנו כאן במדינת ישראל. אנחנו נבנינו על יסודות של מפאי, על תשתיות מאוד סוציאליסטיות. אנחנו בנויים בצורה אחרת, אזור גיאוגרפי שונה, יש 1001 הבדלים בינינו לבין אמריקה. כותב לנו ליאור שלום, ברגע זה טראמפ בעצרת בחירות מחשמלת באריזונה מול אלפים, לעומת ביידן הישנוני. ממש מזכיר את הבליץ, כך הוא כותב של ביבי לפני הבחירות האחרונות. אפשר לראות גם דברים דומים לשניהם. כמה? ובגלל זה אתה אומר, רגע, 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 מה טראמפ ישלוף ביומיים האחרונים? אתה מחכה לאיזה... אני חייב להגיד לך, סליחה שאני כותב אותך, זה כל כך נכון, ואני חושב שזה פחות בצד של טראמפ, אלא יותר בצד של ביידן. תראו, ג'ו ביידן, קודם כל, מתחבא. ככה ששואלים, למה הוא מתחבא? היועצים שלו החליטו, ובצדק אגב, שלא נכון להוציא אותו פומבית לבמה. למה? כי בכל פעם שהוא מדבר באופן פומבי, בלי טלפרומטר, הוא אומר, הוא עושה טעויות, הוא אומר, פולט שטויות. אתמול, לפני יומיים, הוא עלה לדבר, ובמקום לכנות את היריב שלו טראמפ, הוא קרא לו ג'ורג', עדיין התייחס אליו כג'ורג' בוש. זאת אומרת, יש לו בעיות זיכרון וכו' וכו'. עכשיו תראו, זה מזכיר מאוד את בני גנץ כאן, שבמשך כמה חודשים היועצים שלו הכביעו אותו, וכמה שפחות זמן מסך, כי הוא עושה טעויות, כי הוא עושה שטויות, כי הוא פשוט לא מתאים למעמד הזה. אבל מה שיותר מפריע, זה שהאמריקאים טוענים שהם לא באמת יודעים מה האג'נדה של ג'ו ביידן. הוא לא יוצא מספיק, הוא לא נלחם, הוא לא מסביר בדיוק מה הוא מתכוון לעשות. וברעיונות, כשכן יורדים איתו לעומק ושואלים אותו, אז מה אתה מתכן לעשות לצורך העניין בנושא הבריאות? מה עונה ביידן? מה זאת אומרת? מה שיגידו הפקידים? מה שתגיד מערכת החינוך? מערכת הבריאות? מה זאת אומרת? איך מנהיג מגיע בלי תפיסה מסודרת, עם תפיסת עולם שלו? איך נכון להנהיג? זה בדיוק אותו דיפ סטייט ישראלי, אותם פקידים שנולדו מהמערכת הציבורית, כמו בני גנץ, כמו מרבית השמאל הישראלי, שמנועלים על ידי פקידים, מגיעים בלי אג'נדה למקום הזה. אני יותר מאמין באזרח, או שאני יותר מאמין במוסדות המדינה? מי אני? מה אני? וזה בדיוק קו ההשוואה. אם אפשר שתי הערות קטנות, רק להגנתו של בני גנץ, לעומת ג'ו ביידן, בני גנץ הוא רטוריקן מלידה, זה אחד, ובני גנץ, אני לא חושב שהוא היה רמטכ"ל לטעמי, אבל ג'ו ביידן לא עשה כלום, הוא 47 שנה פוליטיקאי. מה שמאוד מאוד מעניין בין ארצות הברית וישראל, זה שיש בישראל כל מיני מפלגות שמה האידיאולוגיה שלהם? 3 מילים, רק לא ביבי. זה מה אתה מציע לעולם? רק לא ביבי. מה לעשות? יש לנו מפלגות כאלה במדינת ישראל. מה המפלגה הדמוקרטית מציעה לנו היום? מה הפלטפורמה? רק לא טראמפ. מה יש לך? מי אתה? אני מרחם על הדמוקרטים, באמת. אני לא בא להעליב את ג'ו ביידן כבן אדם, אבל אני מרחם עליהם שזה מה שהם הצליחו... השיח ידרדר, ואני חייב להגיד... גם לא בטוח שהוא יזכור שהעלבת אותו. אני חייב להגיד לך גם, שאם השיח באמת היה שיח של מהות, לא היה אמריקאי אחד שאמור היה לא להצביע לטראמפ. שימו לב, כל הבטחות הבחירות של הרי מה טראמפ אמר לפני שהוא נבחר ב-2016, אני לא פוליטיקאי מוושינגטון, אני איש עסקים, אותי מעניין תוצאות, לא תהליכים כמו שאתם בוושינגטון, אתם הפוליטיקאים אוהבים רק להבטיח ולא לקיים. אז אם ניקח כמעט כל תחום, בכלכלה, בביטחון האישי, ביחסי החוץ, מה שטראמפ הבטיח, הוא ביצע, הוא הביא, הוא עשה. קחו את תחום הכלכלי, הוא הוריד את מס החברות מ-35% ל-21%. לא היה כזה מאז ימי רייגן. הוא גם הוריד את המס האישי, זאת אומרת, לאמריקאים נשאר יותר כסף בכיס, והבורסה הייתה בשיא. הוא הבטיח את החומה, נכון, הוא לא בנה את כל החומה, אבל יש קרוב ל-600 קילומטר של חומה עם מקסיקו, שהגבילה משמעותית את ההגירה הבלתי חוקית. הוא פתח את ההסכמים הבילטרליים עם כל המדינות שההסכמים איתם לא היו הוגנים. קחו את ההסכם נפטה המפורסם מול קנדה ומקסיקו. למה כל כך היה חשוב לו לפתוח את ההסכמים האלה? כי ההסכמים האלה יפלו את החקלאים האמריקאים ואת יצרני הרכב האמריקאים. יפלו לרעה. אז הוא בא ואמר, אני הבטחתי, אני אפעל למען הכיסים של התושבים שלי, ובצדק. כן. ואני אומר לכם, שאם הבחירות האלה בארצות הברית היו ענייניות ולא היו בדומה לישראל מתעסקים רק באישיות של טראמפ, אלא בביצועים שלו, הוא היה לוקח את הבחירות האלה בהליכה.
כן, רק שתי נקודות. אחת, למה שעשית השוואות בין גנץ לביידן, יש רק דבר אחד בטוח. גנץ בחיים לא יהיה ראש ממשלה. אז בוא נתחיל מהדבר ה... לא יהיה, לא יקרה. אתה מאמין שהוא יהיה? לא, בשום צורה. אתה מאמין שהוא יהיה? אתה אחד שיודע כנראה, אתה יכול לספר לי. לא, מה אני יודע? קטונתי. הוא מאמין שהוא יהיה? לא, לא. אתה יודע מה? אולי הוא כן מאמין, את כל אני יכול לדעת. אולי זה כן דומה לביידן. איש חביב ונחמד. אנחנו מקווים ששניהם לא יהיו. עכשיו עוד דבר, נקודה מעניינת, באמת, תראו, אני מסתכל כאן על התגובות. ואני קורא את התגובות של אנשים, חלקן על המסך, ולמשל אילנה ואליעזר בן ארוש, God bless you, Bibi, and bless Trump. ובאמת, אני עובר על התגובות, ויש תגובה אחת שאני רואה אותה כל הזמן, ואני מקפיד לא לקרוא את התגובות האלה, לא אחת, הרבה כאלה, ואני מקפיד לא לקרוא. ועכשיו כן, אני אגיד לכם גם למה, כי אני מייחס את זה לבחירות. דוד ספרינט כותב, הנשיא שלנו זה דונלד טראמפ. ויש הרבה שכותבים, זה לא ריבלין הנשיא שלנו, זה טראמפ. אז נכון שבואו, זה לא דומה. וגם הנשיא ריבלין נבחר על ידי הכנסת ולא על ידי הציבור, ואנחנו מכירים את כל הדברים האלה. אבל זו פעם ראשונה בהיסטוריה. באמת, שאזרחי ישראל רואים בטראמפ חלק מעצמם. פשוט כך, יושבים בבית ומתפללים שהוא יזכה, וקוראים לו הנשיא שלנו, ואתם רואים הרבה פעמים כותבים, לא כותבים נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, אין הנשיא טראמפ, הנשיא שלנו. ככה הם רואים את זה. וזה הקשר הזה שנוצר, גם בזכות כל הפמליה מסביב שמנית כאן, אבל בעיקר בגלל טראמפ, צריך לומר טראמפ, הנשיא שמגיע לכותל. גם שהוא נשיא. בזמן שהוא נשיא, מגיע לכותל. הטקס היום בשומרון. מדהים. תשמעו, השמאל כאן לא יכול לסבול את הדגלים שהוא רואה של ארצות הברית בשומרון. וכאן זה עובר. בשבוע שעבר עם ההכרזה של נתניהו על כמה אלפי יחידות דיור, בשומרון, ברחלים שם, בבית הפוח, כל מיני אזורים כאלה, אפילו ביצער, חבר'ה, ביצער, לא נתפס. מכפילים את היישוב, באישור, ואני אומר את זה כך, אני לא אוהב את זה, אבל זה באישור אמריקני, כן? ובאישור, תקשיבו טוב, בעקיפין, בחרייני ואיחוד האמירויות וסודן. מדהים. כי לא היו עושים דבר כזה אם זה היה מופרה לסכמי השלום, זאת אומרת, האג'נדה, התפיסה, הדרך של השמאל, לא קיימת, זה לא שהיא נקברה, נעלמה, היא לא קיימת, היא לא יכולה גם לחזור. כי כבר כולם הבינו שזה אחרת. ומה קרה אחרי ההכרזה על אלפי יחידות הדיור? לא שמענו שמאלן אחד שצייץ. שמעתם מישהו עמד בכנסת? לא ייתכן שבונים! הרי למה הם לא יעשו את זה? כי מה, הם ידברו עכשיו נגד האמירויות? הם ידברו נגד טראמפ? אגב... העולם השתנה! זהו! אתה אופטימי אם אתה חושב שבשמאל אין אנשים שפועלים נגד הסכמי השלום? לא, לא, זה לא זה מה שאמרתי. אני אומר... מה שנקרא, און רקורד, אנשים היו עומדים תמיד, כשהיו מיישרים יחידת דיור, שהייתה תוכנית. רק על האחרונה, הם היו יוצאים, וקודדים, וכולם. אגב, גם גנץ וחבריו. חד משמעית. עכשיו כולם, זה לא דגים. מה אנחנו נדבר? הערבים לא מפריע להם. אז אנחנו נדבר. והסיפור הזה של מה שאתה לא אוהב שאני אומר, של הרשות, הסיפור הזה לא קיים כבר. זה איזה... זבוב שיושב פה על הדרך, וצריך להתחיל לטפל בו בצורה אחרת, אולי עם איזה פליט או משהו, אני לא יודע. בואו נחסל אותו. ואת הסיפור הזה צריך, את הבעיה הזאת, אגב, כל פעם אומרים סכסוך, ותמיד אני אומר, איזה סכסוך, ממציאים לנו סכסוך. אין סכסוך, זה לא פרטנר שלי, אז אם אני רב איתו, זה לא יקרה, כי הוא בגבעים, אנחנו לא יכולים לריב. צריך לחסל את הרשות. אבל, כן, אני מסכים איתך. וגם צריך להחזיר את גוש קטיף, והכל, אבל זה לא הדיון פה עכשיו. אבל מה שיצר ראש הממשלה בנימין נתניהו, עכשיו זה לא משנה אם בעזרת טראמפ או לא בעזרת טראמפ. חד משמעית. תוצאות, אנחנו מדברים על תוצאות. נתניהו ייזכר לעולם כמי שהביא בשישה שבועות שלושה הסכמי שלום. בינתיים, חכה. רגע, לא, אני מדבר על שישה שבועות. שבעה זה כבר משהו אחר. אני מדבר בתוך נתון של חודש וחצי. נכון. שלוש מדינות ערביות, שתיים מהן סיפור אחר, השלישית זה כבר סיפור, בכלל מדינת טרור. כן, צריך לשים את הדברים על השולחן. שלוש מדינות שאף אחת מהן מעניין לה את הסבתא. אגב, מסודן היה עובר נשק לטרור, כדי לעזור חמאס, כן, ברצועה. לעזור לאבו מאזן, חברה וחמאס וכולם. זה אותו דבר, אני כורך את כולם באותה קריחה, נכון, אין אצלי הבדל. כן, גם דייס זאת הקריחה, בסדר? הם כולם רוצים לחסל אותנו, זאת אותה קריחה, זה לא משנה אם זה בסכין או ברובה או בירי צלפים. אין לזה משמעות. אבל... שלושת המדינות האלו, כולל סודן של מדינת טרור, סלחו לי על המילים, אולי בשעה כזאת אפשר, מעניין להם את הסבתא הרשות.
הם לא מעניינים אותם בכלל. וזה דפק עוד יותר את השמאל. זאת אומרת, מה שעשה נתניהו יחד עם טראמפ, שינה את המציאות הזאת לחלוטין. אתם יודעים מה? אני אגיד את זה אפילו יותר מזה. אני לא בטוח שאם ביידן ייבחר, כן? אני לא בטוח שהוא את המדיניות הזאת ישנה. כי המדיניות הזאת טובה גם לאמריקה. פה אני לא מסכים אותך. שתי סיבות. רגע, אני רוצה להגיד שזה גם קשור לנושא כלכלי. הרי האמריקאים רוצים להתנתק מהמזרח התיכון. הם רצו, הם החליטו כבר לפני 10 שנים שהם מתנתקים לכאן. בשביל להתנתק מהמזרח התיכון, צריך היה להתנתק מהתלות בנפט של הערבים. וזה בדיוק מה שעשו, מה שעשו האמריקאים. הם קודם כל התחילו לצרוך את הנפט שלהם, לא חיכו שאת מדיניות, את המדיניות הקלאסית שלהם, שקודם כל נסיים לכל העולם. אז הם התחילו לצרוך שלהם, והתחילו לייצר אנרגיה חלופית, וגם מפצלי שמן. אבל כשהם יוצאים מפה, הרי המדיניות שלהם באה ואומרת, לפני שאנחנו יוצאים מפה, אנחנו רוצים לייצר פה איזושהי ברית שהיא ברית חזקה, שתוכל לשלוט באזור ולשרת את האינטרסים שלנו. הברית הזאת נבנית סביב ישראל, כי היא הכוח המרכזי החזק פה. כשמצרפים אליה מדינות מאוימות, כמו בחריין והאמירויות, ואני חוזר על המילה הזאת, מאוימות על ידי איראן, שהיא השחקן ציר הרשע של המזרח התיכון, אז אתה מייצר לך פה תלקית מאוד מעניין, שכולנו ביחד איתם מתמודדים מול הרשעים מאיראן. עכשיו, איפה אתם שומעים את הדבר הזה? היום או אתמול איטל שמש ראינה את יושב ראש אגודת העיתונאים של בחריין. הרי שהיא שאלה אותה, אז מה דעתך על הבחירות בארצות הברית? יור אגודת העיתונאים, אתם תדמינו לכם, בישראל מישהו המייז להגיד ככה, היא אומרת, אנחנו מקווים מאוד שטראמפ ינצח. אתם מבינים? זה לא רק שאנחנו מאוד רוצים וטוב לישראל, אלא טוב לכל המזרח התיכון המתון, ה-good guys, שטראמפ ינצח, כי הוא ייצב את האזור, והוא ישמור על כולנו, אנחנו ביחד ככוח, מול איראן גרעינית, שממשיכה לבצע פה פעילות טרור. בדיוק. כן. זו נקודה חשובה מאוד שיצק העלה פה, מכיוון שאובמה היה כל כך רך כלפי איראן, זה איים על המדינות הערביות שעכשיו עושות לנו הסכמי שלום. זאת אומרת, ארצות הברית חזקה ונחושה, שיודעת ללחוץ על איראן, שאיראן מהווה עבור מדינות ערב איום הרבה יותר גדול מאשר כל דבר אחר. אם אין את זה, אם יש לך מנהיג שהוא רך ולא מבין ולא יודע לקרוא את המזרח התיכון, זה יפגע בנו. זאת אומרת, המדינות האלה בסופו של דבר כרגע מדברות על דבר אחד, על אינטרסים. אני מאוד מברך על ההסכמים האלה, אני חושב שזה נפלא, ואין לי שום דבר וחצי דבר נגד הערבים שם, איפה כן. מחבק אותם, אבל צריך להבין, זה אינטרסים. טוב, רגע לפני ההפסקה, משהו שככה אתם זה, ואני חושב שאמרת רק לא ביבי, אני מנסה לתרגם את רק לא ביבי למשהו אחר. מה יושב לשמאל הזה בראש? ורק לא ביבי זה בעצם ככה, רק לא שלום, נכון? רק לא גז, רק לא כלכלה חזקה, רק לא טיסות קצרות לרחבי העולם, רק לא מחירים זולים יותר, ורק לא עוד מיליון דברים. זה רק לא ביבי. כל הדברים האלו זה רק לא ביבי. רק מדינה חלשה. זה מה שהם רוצים. או שהפוך, אין להם מדיניות והם רוצים רק שלטון. רק לא ביבי אומר שאנחנו רוצים רק שלטון. אין לנו מה להציע. אין להם כלום. בשורה התחתונה, אפילו אג'נדה כבר אין להם. אין להם כלום. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, רק לא ביבי, כלומר, רק לא ישראל. טוב, ככה זה עובד, בסדר, לא עובד להם, ככה זה לא עובד להם, ככה הם רוצים שזה יעבוד, זה לא עובד פעם אחר פעם, אני לא אכנס לזה, אבל חשף היום מוטי קסטל אצלנו בסיפור המרכזי, המפלגה החדשה שהם רוצים להקים, מפלגה דמוקרטית חדשה, כל פעם מחפשים משהו אחר, זה הפעם מי שהקים את, הביא לכאן את דרכנו, שאנשים לא יודעים שזה V15, ואנשים לא יודעים שזה גם יהיה V20 וכמה? זה כל פעם יהיה V, וביבי עושה להם וולה על ה-V הזה ומטיס אותם, כן. אתה יודע מה אותה תנועה דרכנו עשתה לאחרונה בכיכר המלכי ישראל עם המיצב שם? הם עשו איזשהו מיצב שכתוב שמאלני טוב זה שמאלני מת. למה הם עשו את זה? כדי שאנשים יגידו, יו, תראו את הימין, כמה הם אלימים. זה, אני מנסה באמת להבין, אתה יודע, יש לי הרבה ביקורת גם על המחנה של הימין, שלפעמים לא עוזר לשיח, אבל אני מנסה להבין את הדבר הזה. באמת, מה התוצאה הטובה שיכולה להיות פה? לשסע את העם, לגרום לצד אחד לשנוא את הצד השני. זה פשוט דבר מזעזע. זה מפלגה דמוקרטית. אני לא... בהונגרית אומרים פנס, כסף, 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 כסף. אני חושב שזה עמוק איתם לכסף. אני חושב שיש אנשים, לצערי הרב, יש אנשים בשמאל הרדיקלי המסוכן הישראלי,
שיותר חשוב להם להרוויח הון פוליטי מאשר עתידה של המדינה. וזה דבר נוראי, אני לא חושב שזה כל השמאל חלילה, אבל יש קבוצה קטנה שקוראת לעצמה דמוקרטית. אתה יודע מה, בלי שמות, נקרא לו חבר הכנסת יאיר גולן. אני לקחתי לי 5 דקות, עברתי על הפיד שלו, מילה חיובית אחת לא מצאתי. כל מה שיש לו זה דברי בלע כלפי כל מי שימני מצביע לליכוד מפלגת ימינה. יש לך עוד זמן ומשעמם לכם, אתה עובר על הפיד שלו, אני לא עובר על הפיד שלו, בסדר? כן, מה אתה אומר? תשמע, מפגש שיחות שני עם לבנון, והנה גם פה התרחשויות, כל מיני דברים, כל הגזרות זה תופס לנו. זה גם מגיע מכוח, מעוצמה. חד משמעית. כבר כמה שנים שהלבנונים נמצאים במשבר כלכלי חריף, כמעט בחדלות פירעון, אין כסף. איפה? כן, אנחנו, גם היה את הפיצוץ לאחרונה, צריך לפצות משפחות, צריך להשתיק את הציבור. ומי יודע איזה פיצוץ יהיה אחר כך? הכל, שמה, הכל יכול להיות, כל רגע, כן. לגמרי. איפה כן יש כסף בלבנון? ולמה יש עכשיו שיחות? הרי הכסף שכן קיים בלבנון נמצא מול חופי הים שלהם. הגבול הרי, הימי, כן. לאורך כל רצועת הים, ממול החוף של ישראל וליד קפריסין, ויותר צפונה יש גז. הבעיה ששום חברה גדולה בינלאומית לא מוכנה לבצע פעילות, לבוא לקדוח, בגלל שיש חוסר יציבות פוליטית וביטחונית באזור, בגלל חיזבאללה, כן? כולנו פה שבויים של חיזבאללה. אז שברון הגיע לאזור, ושברון זה שחקן מאוד מאוד גדול, קנתה את נובל אנרג'י פה, ושברון יכולה להושיב את השחקנים האלה, וגם יש איזשהו שעת כושר בלבנון, לבוא לייצר שקט ולדבר עם ישראל. אבל תבינו, ברגע שאנחנו נסכים על הגבולות הימיים, ושברון תתחיל לקדוח או כל חברה אחרת, ותוציא גז מהאדמה במצרים, הגז שיש למצרים הוא לא באמת מעניין, זה כמות קטנה. ומה שלנו יש לבד, זה גם כמות קטנה מאגרי הגז שלנו. וגם מה של הקפריסאים יש, זה קטן מאוד במונחים שיעניין שחקן ענק כמו שברון. אבל למה הם פה? כשמאחדים את כל בארות הנפט, את כל בארות הגז הזה ביחד, ומניחים את צינור הגז למערב אירופה, ומתחילים להוליך לשם, אז אתה מתחיל להתחרות, אנחנו מתחילים להתחרות בהובלת ישראל, ברוסיה. רוסיה מספקת 80% מהגז של מערב אירופה. זה מדהים, זה הופך אותנו לא רק לשחקן כלכלי, זה הופך אותנו לשחקן פוליטי. כי אתה, מה זאת אומרת? אתה מחמם בחורף את כל מאות מיליוני אזרחי מערב אירופה. במצב כזה, לא יכול להיות, לא יהיה, אני אומר לכם כבר עכשיו, איזשהו מצב, איזושהי תכנות לרעש מכיוון חיזבאללה, שתסכן את האינטרסים הכלכליים ואת את הביטחון האנרגטי של, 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 של מערב אירופה. למה? כי השחקנים שמעורבים פה הם גדולים מדי על ארגון טרור קיקיוני כזה. שברון, אני מזכיר לכם, אם נובל אנרג'י שהייתה פה לפני, החזיקה לוביסטים בסדר גודל של ביל קלינטון, תבינו ששברון זה אחת החברות הכי גדולות בעולם, שעושה 160 מיליארד דולר רווח בשנה. זו חברה שהיא, זו חברה שהיא חזקה מרוב המדינות שאתם יכולים לדמיין. של פרופורציה זה יותר מכל תקציב ישראל. נכון, נכון, נכון. רק שתבינו, השיחות שמתקיימות היום, בשקט שאף אחד לא מדבר, זה הדבר הכי משמעותי שקורה במזרח התיכון, מלבד הסכמי השלום שקרו בחודש האחרון. אם אפשר עוד 2 מילים לדבר הזה, איך זה משפיע עלינו? אז אני רוצה לחזק את הנושא של חיזבאללה. חיזבאללה צריך להבין, היא פרוקסי, בסך הכל חיזבאללה, זה זרוע של איראן. וברגע שאיראן חנוקה, מאלף ואחת סיבות, בין היתר סנקציות והסכמי השלום, אז היא נחלשת בלבנון. כשהיא נחלשת בלבנון, והעם מבין שהוא כרגע צריך לחם, צריך להביא הביתה לחם, והדרך שלו להביא לחם הביתה זה הסכמי הגז, חיזבאללה מאבד מהלגיטימציה שלו. זה קורה אגב לא רק בלבנון, אנחנו יכולים לראות את זה גם במדינות שונות באירופה, שכרגע אחת אחרי השנייה מגדירות את חיזבאללה, כל חיזבאללה, לא רק הזרוע הצבאית שלה, בתור ארגון טרור. ואז זה מונע העברות כספים מאירופה לתוך לבנון. מי שלא יודע, לחיזבאללה הם עושים המון דברים נפלאים, כן? הם לא רק מייצרים טילים, הם גם בעצם סוחרים בסמים. חיזבאללה זה בעצם ארגון של סחר בסמים, ומשם הם עושים המון המון הון. אופיום, ברגע, וויד. ברגע נכון? ש... עוצרים את הדבר הזה, זה חונק את חיזבאללה, זה מאפשר לאזרח הלבנוני הנורמטיבי להבין איך הוא רוצה לחיות. ודבר נוסף, אתה לא מבצע חרם על מדינה שמספקת לך גז. זו נקודה חשובה. צריך להבין את הדבר הזה. ברגע שישראל הופכת להיות מעצמת אנרגיה, אתה לא מחרים אותה. אתה מפסיק להפגין נגדה, או לכל הפחות אתה מקטין את כמות ההפגנות שלך. למה? כי אני לא מכיר מישהו, אתה יודע, סין, שמעתי שסין עושה המון דברים לא נחמדים. איפה מייצרים את האייפון שאתה כל כך אוהב?
בסין, אני לא מכיר מישהו שיגיד... אמריקה, אמריקה, זאת אמריקה. אמריקה, אייפון זה אמריקה, אמריקה. עכשיו שזה באמריקה. סינים עושים רק הסלמות, מה? בתוך אייפון יש גם שבבים ישראלים, מה? כמעט כל הדברים... לא, 12 זה אמריקה. 12 זה אמריקה. אחרת הוא היה מביא לי מסין, מהר. השורה התחתונה היא שאנשים לא מחרימים מעצמות, וברגע שאתה הופך להיות הצינור המרכזי של הובלת הגז הזו, זה משנה לחלוטין את השיח של תדמית ישראל בעולם. דוגמה מהעשור האחרון, כשהאוקראינים עצבנו קצת את פוטין, הוא בחורף פשוט חיבה להם את הגז והיה קר במדינה, כי לא היה גז לחמם את הבתים האלה, כן? וזה בדיוק מה שיקרה פה כשאנחנו נסיים. אגב, הבת של נשיא לבנון בשבוע שעבר צייצה שאני בעד נורמליזציה והסכם שלום עם ישראל. למה לא אצלנו? שים לב, ברגע שהאמריקאים, מה שנקרא, עושים פה, בנו עסקה, התחילו לחלק, אני קורא זה, התחילו לחלק כסף, פתאום נעמד פה תור גדול. כולם רוצים את המערכת התחסים האמריקאים, כי, ויודעים שהדרך לוושינגטון עובר דרך ירושלים. תגידו, אם חיזבאללה לא היה דבר כזה, חיזבאללה לא היה קיים בלבנון, זו מדינה שהייתה נכנסת לשיחות שלום עם ישראל? הלוואי. לא שאלתי מה לוואי, שאלתי האם. חד משמעי, חוץ מהשיעים שם. רגע, צריך להגיד משהו. רק רווח יכול להיות להם דבר כזה. צריך שנייה להגיד משהו. עם כל הכבוד ללבנון, זו גם מדינה פיקטיבית. עכשיו, לעומת הרשות שאני מבקש להשמיד אותה עוד היום בערב, מוכן עכשיו לצאת מהאולפן ולעשות את זה. היום כבר לא יהיה ערב, אבל בסדר. לבנון היא מדינה פיקטיבית, אבל יש לה זכות קיום. מה הכוונה עם מדינה פיקטיבית? אין כזה דבר באמת עם לבנוני שקיים אלפי שנים. יש, לקחו את השיעים, ולקחו את הסונים, ולקחו נוצרים, ועשו משהו כזה, וצרפת החליטה שהיא מקימה עכשיו איזה משהו. זה קורה, מותר, אני לא שולל את הזהות שלהם. יש עוד דוגמאות כאלה, כן. ירדן? לא, רגע, ירדן שהיא גם מדינה פיקטיבית, אני אומר, אני לא שולל את הזהות שלהם, כמו שאני שולל את הזהות של ערביי יהודה ושומרון ועזה. אבל אני אומר ככה, חיזבאללה זה בעצם הכוח המניע לשנאה של הלבנונים כלפי ישראל. מכיוון שבסופו של דבר אני מאמין שרוב האנשים בלבנון הם אנשים נורמטיביים. אני לא חושב שהם מתעניינים בלחימה. אגב, זו אחת הסיבות העיקריות שאנחנו תמיד ננצח אותם. כי כשאנחנו נלחמים במלחמה עם כל המחלוקות הפוליטיות שפה, אנחנו נלחמים על הבית. אנחנו, לעומת חייל אמריקאי שנשלח אלפי קילומטרים. כן, הם עוד לא החליטו איפה הבית שלהם. אנחנו כאן בחצר האחורית נלחמים, אם זה על עוטף ישראל בגלל טילים מעזה, או אם זה יישובים בצפון בגלל טילים של חיזבאללה. אנחנו נלחמים לבית. מישהו בלבנון אומר, מה אתה עכשיו מסבך אותי? אני חי את החיים שלי, אתה רוצה בגלל המטורפים האלה של חיזבאללה עכשיו לעשות לי את כל הנזק הזה? ולכן אני חושב שלמרות שהם לקחו אוסף של אנשים שהיו שם המון צרות בלבנון, הייתה מלחמת אזרחים, ויכול להיות ותהיה עוד אחת כזו, אי אפשר לדעת. אבל אני חושב שבלי הכוח הנוראי הזה של חיזבאללה, ששוב, זה בסך הכל זרוע של איראן שנמצאת שם, לא רק שיכול להיות שלום, אלא שאני מייחד. כמה זה ברכב לאיטליה דרך לבנון? תראה, יש מעבר צר... אפשר לעבור, נכון? יהיה מעבר צר דרך סוריה. אני אומר לך שזה דווקא משהו שהייתי מאמר שאפשר לפתור, וזה משנה לחלוטין. לא, אבל אתה חייב לעבור דרך לבנון. לא, לבנון בוודאי, אני אומר, אבל יש לך לעשות משהו... לא, קודם כל דובדבנים, ויש שם דברים לקחת. בועז, אני אומר לך באמת, אני הייתי מאוד מאוד שמח אם היה כזה דבר, ונראה לי שהעמדות שלי ידועות שאני די ניצי מבחינה ביטחונית, מאוד הייתי שמח אם היה הסכם שלו עם לבנון. בוא נגיד ככה, דוקטרינת נתניהו יכולה להביא אותנו, אם היא תמשיך בצורה כזאת, עם השנים גם לזה. בהחלט, ואני לא חושב שאנשים מבינים את המשמעות. זה אומר שבן אדם עושה טיול לאנגליה ברכב. זה משנה... לא, אבל הוא צריך להחליף את ההגה, מה הוא עושה בדרך? על הכל, הדוקטרינה הזו, קודם כל, זה לא שלום בכל מחיר, הרי דיברנו על זה. זה קודם כל, היא מאמתת את ה-good guys, את החבר'ה הטובים מול החבר'ה הרעים. החבר'ה הטובים זה החבר'ה שאנחנו חוברים איתם עכשיו בהסכמי שלום, שהם סך הכל רוצים peace for prosperity, סגסוג. ראינו מה זה האמירתים. זה לא אנשים דמונים. אבל דבר אחד ברור, אתה תראה את השמאלנים נוסעים דרך לבנון, פותחים את הלייב, זה ביבי, זה רק לא ביבי, זה, אבל הם נוסעים לאנגליה עם האוטו. זה, ככה, אתה מבין? כל אלה, אתה רואה אותם עכשיו כל מיני כאלה ש... בלי שמות. יורדים על ביבי, יורדים על ביבי, ואתה רואה אותם ממלאים עכשיו סרטונים מדובאי. אתה מבין? איך היו יכולים להגיע בלי זה? רק אם הם מתחפשים לאיזה מוסד, לאיזה מבצע, אני יודע, גם זה לא בטוח. אתה לא יודע למה בו, אז כי זה בכלל לא נתניהו, זה בכלל רבי. זה גם לא שלום. כן, זה לא שלום. זה לא שלום, זה סתם. גם אין לנו גבול איתם, אז מה לרלוונטי? כן, בדיוק. אני רוצה לספר לך משהו, הייתי בדיבייט... כן, קצרה לפני ההפסקה, כן. 30 שניות, בדיבייט מול בחור, אחד מהמקימים של שלום עכשיו. זה היה לפני שנה וקצת, מול מכיניסטים, ואמרתי להם, תשמעו, אני לא בן אדם שנגד שלום, אני ממש בעד שלום, רק לא עם הערבים פה, כי כל הזהות שלהם זה ילחם איתי. ואני חושב שעוד רגע, אין לנו שלום עם מדינות אחרות.
והוא אמר, מה הלכת רחוק? מה יש לנו לחפש שם? זה לא מעניין אותנו. כל התפיסה הזו, זו תפיסה גלותית שלא מבינה מה ישראל אמורה להיות. ישראל אמורה להיות מעצמה. נתניהו הפך את ישראל ממדינה נכשלת כלכלית וביטחונית למעצמה. וצריך להגיד לו תודה על הדבר הזה, וזה משנה את כל המזרח התיכון, מייצב אותו ומביא סגסוג לכולנו, לנו ולערבים. והביא לנו גם הפסקה אחרונה, ומיד, מיד, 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 נשור. מיד. אז לא רק בחירות, גם שימוע בסנאט, רשתות החברתיות. כן, זה הסיפור המרכזי לדעתי היום בארצות הברית. מהמנכ"לים של... בוודאי סליחה, אבל בוודאי שהעניין הזה נוגע להרבה יותר אנשים מאשר הבחירות בארצות הברית. כן, במקרה זה נוגע אלינו, לכולנו, במקרה כן. היינו בכותרות ישראל, שהייתה הנושא המרכזי היום שם. הסנאט זימן היום לדיון, אגב זה לא דיון ראשון, את המנכ"לים של פייסבוק, מרק צוקרברג, את המנכ"ל של טוויטר, ג'ק דורסי, ואת המנכ"ל של גוגל. סלחו לי, האודי, פשוט הוגת שיש פחה שלו לנכון, פשוט נגיד, מנכ"ל גוגל. הטענה כלפיהם זה באמת צנזור של תכנים. היום מה קורה? אני לא יודע אם אתם מכירים, בטח בארץ מכירים את הסיפור הזה. יש כל כך הרבה צנזור של תכנים, של פעילים חברתיים, של פוליטיקאים לעתים ישראלים, אבל אף אחד כמעט לא נוגע בעמודים של חמאס, של הרשות הפלסטינית, שבוקר וערב, שנאה, אנטישמיות, הסתה נגד ישראל, אלפי, עשרות אלפי עמודים, אף אחד לא נוגע בהם, אבל תמיד מוצאים זמן לכל מיני פעילי ימין ישראלים שכתבו דבר כזה או אחר, מתון בתוך השיח המסגרת, בתוך השיח הפוליטי בישראל, לחסום את העמודים שלהם. עכשיו, באו היום האמריקאים, הרפובליקנים, שוב, המפלגה הרפובליקנית, God bless the Republicans, והעלו כמה נקודות באמת מעניינות. הם באו אותנו, הרי אמרו, איך אתם, טוויטר ופייסבוק, מוצאים זמן, או מוצאים את האנרגיה לצנזר תכנים של דונלד טראמפ, שאומר, סך הכל, יש לו אמירות בגבולות השיח הלגיטימי, אבל כשמשווים לצורך העניין, הם ישבו היום בשידור ציוצים של האייטולות באיראן, שטוענים שהשואה לא קרתה, וצריך להשמיד את הישות הציונית. איך יכול להיות שפלטפורמות מגנות או מתעלמות מהסתה ברמה כזאת, והסתה שהיא ברמה פחותה, הם כן מצנזרים. רק אני רוצה לעשות רגע מסגרת לסיפור הזה. היום כל הרשתות החברתיות הגדולות בארצות הברית, נהנות מהגנה מסעיף 230. אותו סעיף בא ואומר שהם לא המפרסם, הם הפלטפורמה. זאת אומרת, כל מה שכתוב בפייסבוק, כל הפוסטים שמפורסמים, אם לצורך העניין כתבתי עכשיו משהו פוגעני נגד רן, הוא לא יכול לתבוע לא את טוויטר ולא את פייסבוק איפה שכתבתי, אלא הוא יכול לתבוע אותי באופן אישי, זה במקסימום. וככה, טוויטר ופייסבוק ושאר הרשתות, לכאורה מוגנות. אבל מה קורה דה פקטו? דה פקטו, הן כן מתערבות. והן כן מחליטות את מי לצנזר. ובמיוחד בחודשיים האחרונים אנחנו רואים צנזור של פוסטים של דונלד טראמפ ושל נציגים רפובליקנים. אז בא הסנאט ואומר להם, חבר'ה, תחליטו איפה אתם רוצים לשחק. או שאתם פלטפורמה, או שאתם הפאבלישר, אתם מפרסם. כי אם אתם מפרסמים, לא יכול להיות שיקחישו שואה. לא יכול להיות שיהיו מנהיגים בינלאומיים שאותם, שיצייצו, שיש להשמיד את הישות הציונית, ככה. ציטוט היום בסנאט, תראו איזה חברים יש לישראל בסנאט, כן? מזל שגם שם אנחנו מובילים לקראת בשבוע הבא, אבל זה דיון אחר. לא יכול להיות, וטראמפ אתם מצנזרים. עכשיו, זה רלוונטי גם אלינו, גם למה שקורה פה בישראל. אנחנו רואים שיש פה איזושהי בעלה לצנזר כל כך הרבה דוברים וצייצנים, ואגב, בדרך כלל איכשהו זה במסה הרבה יותר גדולה במחנה השמרני ימני, מאשר בשמאל הישראלי. אבל בואו נעזוב את הדיון הפנימי. אנחנו לא רואים את אותה התייחסות של כל הרשתות החברתיות בסיליקון ואלי, לפרופילים ולהתנהלות של חמאס ושל הרשות הפלסטינית, באותה מידה ובחוסר פרופורציות כפי שהם רודפים אותנו. רק במילה אחת דיברת על הנושא הזה של התביעות וכל הדברים האלה. אספר לכם סיפור. לפני, אני יודע, 4, 5, 6 שנים אולי, כבר לא זוכר, אבל בשלבים החזקים ש-04 התחיל לעלות בפייסבוק, אני מקבל יום אחד חסימה בפייסבוק לפרופיל הפרטי שלי, שמנהל את הדף של הפייסבוק, נחסם. לא מבין למה, ואז הפייסבוק מדריך אותי לעשות שורה של פעולות, לא הוא כתב למה, שורה של פעולות זה של זיהוי. הכריחו אותי לעבור, היה בועז גולן באנגלית, היום זה הכריחו אותי לעבור לעברית, הייתי צריך לצלם תעודת זהות,
נכניס טלפונים, כתובת, הכל מאושר, ורק אחר כך הפרופיל חזר לעבוד. כשבדקתי את זה, להבין מה קרה, זה עניין של תביעות. אם מישהו פעם ירצה לתבוע את זה, שידעו למי להגיע. וזה בדיוק, בדיוק מה שאתה אומר. ככה הם עובדים. נו, אז מזל שיש אותך בועז לדבר הזה. יצא לפחות, השם שלי בעברית, אתה יודע, כן. אני חושב ש... אני חושב שבאמת, אין לי אלא רק להוסיף ולחזק את מה שאיציק אמר, אבל כדי להסביר לאנשים שפחות מכירים את זה, תחשוב על באדם שאומר, אני רק נותן לך דוכן. אתה שים שמה שאתה רוצה, אני רק הדוכן. אני לא נכנס לאיזה חוברת אתה שם שם. מצאת חוברת מגעילה שמקללת מישהו, תדבר עם מי שכתב את החוברת. אבל זה לא מה שהם עושים. הם בעצם אומרים, את החוברת הזו אני מוריד, את החוברת הזו אני שם למעלה, את זאת אני שם כמה פעמים. אז אתה כן מתערב בתוכן. אז אם אתה כן מתערב בתוכן, אז יש לך אחריות. ואז, כמו שאיציק אומר, תבחרו צד. או שאתם אומרים, הכל על השולחן. תגידו מה שאתם רוצים, או שאתם אומרים, אנחנו... דוד כותב כאן שיש לו 5 פייסבוקים. כל פעם פותח, סוגרים, פותחים לו, סוגרים, יש לו 5. עכשיו חשבתי, אולי זה הרעיון שלהם בעצם, לחסום כל אחד, כל אחד פותח עוד כמה, ואז יש לנו הרבה יותר לקוחות. ככה לא מגיעים ל3 מיליארד משתמשים. כן, מעניין, אולי זה רק מיליארד. ככה לא מגיע. מי יודע, טוב, חברים, בריו, איציק, תודה רבה לכם, תודה לכם הצופים היקרים שלנו, תודה לכם, כל מי שצופה בנו. שיכו לצפות, שתהיה המשך צפייה נעימה, ורק בשורות טובות מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, לעולם, תמיד, שום דבר לא יעזור. לילה טוב.